הכלכלית. אנחנו עם פרופסור בן עמי שילוני, מומחה למזרח אסיה. שלום לך. שלום וברכה. ושלום גם לך, כתבנו יניר קוזין. ראש הממשלה סיים את ביקורו ערב ראש השנה, חזר לארץ. היום מוסר עדכון לשרים, לשרי הקבינט על הביקור. נדמה לי שחלק מרכיב מאוד מרכזי מהדיווח שלו גם נוגע למה שקורה בין ארצות הברית לבין צפון קוריאה. נכון, תראי, בסופו של דבר גם זה שראש הממשלה נתניהו היה צריך לחזור בגלל החג, פספס את הנאום של שר החוץ של צפון קוריאה. יכול היה להשלים. כן, בדיוק, וזה נאום שעשה הרבה מאוד הדים. תראי, בסופו של דבר מדינת ישראל, נתניהו בסקירה שלו כמובן דיבר על החיזוק הקשרים בין ישראל למדינות באמריקה הלטינית, וגם כמובן על האמירה החמורה נגד איראן שם על בימת האום. אבל לגבי המשבר בין ארצות הברית לצפון קוריאה, ישראל נמצאת בסיטואציה שאומרת, אנחנו ראינו אותה גם בעניין של סוריה, כשזה קרוב לבית, כדאי אולי לשמור מרחק בעניין הזה. הדבר היחיד שאפשר לעשות, זה לעשות הגבלה בין איראן לצפון קוריאה. הנה, עשיתם איזשהו הסכם ב-94, ותראו לאן הגענו עם צפון קוריאה. אבל העניין הזה הוא באמת, אפילו אפשר לרדד אותו לקרב ראש בראש בין נשיא ארצות הברית לבין שליט צפון קוריאה, קים ג'ונג און. בוא נשמע דברים שאמר דונלד טראמפ לפני יומיים, ואחר כך יצא החוץ. בוא נשמע. We can't have madmen out there shooting rockets all over the place. Rocket Man should have been handled a long time ago. This shouldn't be handled now, but I'm going to handle it because we have to handle it. Little Rocket Man, we're going to do it because we really have no choice. תראי, חייבים לומר את האמת. יש איזה אספקט קומי לדברים שאומר טראמפ, וגם למחיאות הכפיים, הוא לא סתם אומר את הדברים הללו, הוא יודע שזה יסחוט את מחיאות הכפיים, אבל מעבר לאספקט הקומי הנקודתי, יש לזה גם אספקט חשוב, כי בצפון קוריאה עומד שליט שלא בכדי אומרים שהוא לא צפוי, בגלל שבאמת, גם אם חושבים שהוא רציונלי בסופו של דבר, קשה לדעת איך הוא יפעל, כי אין איזושהי היסטוריה, רק מ-2011 הוא השליט של צפון קוריאה, שגם ככה היא מדינה שקשה לחזות את הפעולות שלה, ולכן הדברים שאומר טראמפ, יש להם מימד פופוליסטי, אבל יכול להיות שיש להם מימד מסכן בבחינה הביטחונית. אז אחרי הדברים האלה שאמר דונלד טראמפ, אמש לפנות בוקר דיבר שר החוץ של צפון קוריאה, התייחס לדברים ואמר דברים לא פחות חמורים. בוא נשמע. כרוהיו, 군은 전체 미국 땅이 우리 로켓의 방문을 도둑 피할 수 없게 만드는 만회할 수 없는 과오를 저질렀습니다. 자살 공격을 시작한 것은 다름 아닌 트럼프입니다. פרופסור בן עמי שילוני, בהיסטוריה האנושית כבר מדינות פתחו במלחמה בגלל משחק כדורגל. אז קרב ציוצים שכזה, או קרב העלבות שכזה בין טראמפ לבין קים ג'ונג און, גם יכול להוביל למלחמה כשאתה בוחן את הזירה העכשווית? בהחלט. כלומר, אנחנו עכשיו נמצאים במצב של שלווה פה במזרח הים התיכון, ונדמה לנו שגם כל העולם ימשיך להיות בשלווה. אבל זאת יכולה להיות טעות. תוך כמה ימים עלול העולם לגלוש למלחמה אדירה שעלולה להתפתח למלחמת עולם שלישית, כאשר שני אנשים, זה דונלד טראמפ וקים ג'ונג און, בעצם הם האחראים להתפתחויות שיהיו. שני אנשים מהירי חימה שהם לא מוכנים לסבול אלבונות, שמעוניינים מאוד להוכיח לציבור שלהם שהם פטריוטים ושהם שומרים על האינטרס של העם שלהם. לשניהם יש סיבות פוליטיות פנימיות להיות כל כך תקיפים, משום ששניהם יודעים שהעם אוהב את השליט או את המנהיג התקיף ודורש ממנו פטריוטיות גדולה מאוד. השאלה היא מי מהם ימצמץ ראשון. יכול להיות... כלומר, זה רק שאלה של מתי זה יקרה ולא אם זה יקרה? זה עלול לקרות, כלומר, אין פה שום ביטחון, רק אלוהים יודע מה יהיה בעתיד. זה בהחלט עלול לקרות. למשל, ארצות הברית שיגרה מטוסים לסייר לאורך חופי צפון קוריאה, כדי להוכיח לצפון קוריאנים שהם מתכוונים ברצינות. כעת, אם קים ג'ונג און היה, נאמר, מיירט את אחד המטוסים האלה, או מפיל אותו, זה בהחלט עלול היה לגרום למלחמה גדולה מאוד. או מצד שני, האמריקאים אמרו שהם לא ירשו לקים ג'ונג און לאיים על העולם או לאיים על בנות הברית שלהם. אם קים ג'ונג און יחליט לשלוח טיל עם ראש נפץ אטומי, גרעיני, או מי יודע, אולי אפילו מימני,
לא אל יעד מאוכלס, אלא נאמר לאוקיינוס השקט, כדי להראות לארצות הברית שגם הוא איננו פוחד, וגם הוא יכול להפגין כוח. ארצות הברית עלולה לראות בזה צעד עוין שדורש תקיפה של הבסיסים בצפון קוריאה. אבל אני רוצה לשאול אותך, הוא באמת בלתי צפוי, קים ג'ונג און, או שיש שם גם איזושהי מערכת או תהליך קבלת החלטות רציונלי? בעצם איש איננו יודע איך מתקבלות ההחלטות בצפון קוריאה. רשמית הוא המנהיג, הוא האבא הלאומי, הוא מחליט, והעם נראה שכאילו סומך עליו. כלומר, אין לנו שום אינדיקציות לכך שיש התמרמרות, או שיש דעות אחרות, או שיש לו אופוזיציה שרוצה מדיניות אחרת, אין שום דבר כזה. אבל אנחנו יודעים שהעם בצפון קוריאה סובל חרפת רעב, המצב הכלכלי הוא גרוע מאוד, במצב כזה עלולה להתפתח כל אופוזיציה, עלולה להתפתח התמרמרות, כדי למנוע התמרמרות נגד המשטר, כדי לוודא שהמשטר קיים, צריך תמיכה לאומית גדולה מאוד. כלומר, זה גם שיקול של דונלד טראמפ, שהוא רוצה שהעם יאהב אותו, גם של קים ג'ונג און, כשרואים את המסדרים האלה, ואת האנשים ההולכים וצועקים את שמו, או מתפללים אליו, זה כמו לתפילה לאל. אז אנחנו רואים שבמידה רבה הוא מצליח להשיג, אבל אי אפשר לעלות על הדעת שבמדינה מפותחת כמו צפון קוריאה, כל כך הרבה כישורים טכנולוגיים, לא יהיו אנשים שיחשבו אחרת. ועד עכשיו, מי שחשב אחרת הוצא להורג. כן, זהו, הוא חוסל על ידי השליט. אז אני רוצה לדבר רגע על האמריקאים דווקא, ועל הדברים שאומר טראמפ, והוא מתגרה בכוונה, והוא נהנה מכל רגע, ואולי הוא ילך אפילו עד הקצה, אבל עדיין יש הבדל בין צפון קוריאה לבין ארצות הברית מבחינת תהליך קבלת ההחלטות. גם מבחינת תהליך קבלת ההחלטות, וגם מבחינת היכולות הצבאיות, לדעת, אני יכול לומר על עצמי, קטונתי לדעת בדיוק את מה מערך הטילים של צפון קוריאה או מערך הטילים של ארצות הברית, אבל אפשר להבין שכמובן אין פה סימטריה בין השניים, ואני חושב שגם קים ג'ונג און יודע את זה. לדעתי דונלד טראמפ הוא הולך על האסטרטגיה כאן, זה לא שליפה מהמותן, האסטרטגיה היא להקוד בחזרה בקים ג'ונג און באותה שפה, כלומר אפילו במידה מסוימת להפחיד אותו, להראות, תשמע, אתה לא מתמודד כאן אם תרצה עם אובמה או עם נסיך על השלוש, אין לי בעיה לאיים עליך, אני יכול לאיים עליך, אמר פרופסור שילוני. אתה לא בלתי צפוי היחידי שמסתובב בזירה. בדיוק, אתה לא בלתי צפוי. תראה, יש מדמן אחר כאן בזירה הבינלאומית, ואני משוגע אולי אפילו יותר ממך, אל תנסה אותי. כלומר, לדעתי זאת אסטרטגיה. אגב, אסטרטגיה שלפחות על פי מה שאנחנו מבינים, היועצים של דונלד טראמפ לא דגלו בה, ביקשו ממנו לא להתייחס אליו כמו The Rocket Man או The Little Rocket Man, שזה אפילו שיפור של העניין הזה, מכיוון שהם אומרים שהדברים הללו, מהמקום של חוסר המודעות במה שקורה בצפון קוריאה, יכולה להדליק את התבערה. וצריך גם לשים לב לעניין הזה, כי אנחנו נמצאים כאן באיזשהו חלל שהוא מלא גזים נפיצים. המון המון גזים נפיצים. וכשיש הרבה גזים נפיצים, לא צריך הרבה חוץ מניצוץ אחד קטן. שימי לב, אורית, צריך שטוב שמאגר תמר בהקשר הזה שווה. זה נכון, זה נכון. פחות מקור אחד של גז. זה נכון, פחות באזור הזה, זה נכון. ואנחנו כן רואים שעדיין נעשים ניסויים. קים ג'ונג און ירה טיל מעל יפן, עשה ניסוי גרעיני בצפון קוריאה, בצפון קוריאה, והדבר הזה עדיין לא נהנה בשום איזושהי תגובה אמריקנית חריפה. כלומר, גם כאן יש תמרון מסוים, ועוד איזה מילה אחת, אנחנו יכולים מבחינת הבנה של היחסים בינלאומיים, אין לנו הרבה השוואות למשברים כאלה. המשבר היחיד שדומה לזה באופן מסוים, ואולי יחלוק עליי פרופסור שילוני, זה משבר הטילים בקובה בתחילת שנות ה-60, אבל שם הפיגורות היו שונות. האווירה הציבורית הייתה הרבה פחות מהירה וזריזה, כלומר, לא היה אפשר להגיב על כל דבר. ועדיין זאת הייתה הליכה על הקצה. כן, זה דומה? אני חושב שאפשר לומר קים ג'ונג און שהוא מטורף, אבל לא משוגע. להיתכן שאפשר לומר את זה גם על היטלר, למשל. ככה שהייתי הולך יותר אחורה, חיפוש תקדימים, וזו ההתנהגות של היטלר, והעובדה שהעולם היה מוכן לסלוח לו, להשלים עם זה. אני חושב שזה מה שבארצות הברית פוחדים, שקים ג'ונג און לא יהיה מין היטלר חדש, מטורף אבל לא משוגע, יודע לכלכל את צעדיו. אחת הסכנות שצפויות לקים ג'ונג און, שהוא כל כך חושש לשרידות של המשטר, שהפצצה כבדה של ארצות הברית תשמיד את המשטר שלו, אבל גם תשמיד אותו אישית. כפי שנרמז בכל מיני מקומות,
יש כיום יחידה מיוחדת בדרום קוריאה שתפקידה בזמן שאם תפרוץ מלחמה להתגנב לצפון ולהרוג את קים ג'ונג און. הוא בטח שומר על עצמו היטב. כן, אבל מנסים להתחכם. קשה להניח שהוא מסתובב חשוף וגלוי ורק מחכה באמת למחסלים שיבואו. אני רוצה לשאול אותך על מה העולם למד ממה שקורה עם צפון קוריאה אחרי ההסכם שהיה איתם וכן הלאה, גם ביחס לאיראן. כלומר, אם אפשר לקשור בין שני המנהיגים ושתי המדינות האלה והכוונות שלהם. אפשר, אבל המצב פה הפוך. צפון קוריאה טוענת שיש לה נשק גרעיני ואפילו נשק של פיצת מימן, ובמערב לא כל כך מאמינים לה. עם איראן זה בדיוק להפך. העולם טוען שצפון קוריאה מפתחת נשק גרעיני, ואיראן מפתחת נשק גרעיני, ואיראן נשבעת שהיא לא מפתחת נשק גרעיני. כלומר, זה כאילו מצב הפוך. אבל אין ספק שהאיראנים מסתכלים על מה שקורה בצפון קוריאה, ככה שגם הצפון קוריאנים מסתכלים על מה שקורה באיראן. כל אחד מסיק את המסקנות שלו. המסקנה שיכולים, שני המדינות יכולות להסיק, שדונלד טראמפ הוא יותר מוקיון מאשר מנהיג, ולכן הוא נמר של נייר. שזאת בשורה רעה מאוד לאזרחי העולם. אנחנו נסתפק בדברים האלה, פרופסור בן עמי שילוני. תודה רבה לך, יניר קוזין. תודה רבה גם לך.